תיבת נוח. לפני הרבה שנים, כל האנשים היו רעים, רעים מאוד. אלוקים החליט להביא מבול על הארץ. רק איש אחד מצא חן בעיניו. נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוקים התהלך נוח. אלוקים בחר בנוח ובמשפחתו, והחליט להציל אותם מן המבול. ולא רק אותם החליט להציל, מכל חיה, מכל עוף, מכל זוחל ומכל חרק, החליט האלוקים להציל זכר ונקבה. אלוקים ציווה על נוח לבנות מעין אונייה גדולה, תיבה, שבה התאספו כולם. עשה לך תיבת עצי גופר, ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ, לשחט כל בשר אשר בו רוח חיים מתחת השמיים. נוח ובני משפחתו בנו את התיבה מעצים, 300 אמה אורכה. הם בנו ובנו את 3 הקומות של התיבה, ולבסוף משכו אותה בזפת, כדי שהמים לא יחדרו לתוכה. אז כל החיות, דוב ודובה, נמר ונמרה, אריה ולביאה, קיפות וקיפודה, עכבר ועכברה, סוס וסוסה, חמור ואתון, עזים וכבשים. ומן העופות, פשוש, נחליאלי, דוכיפת, בנות יענה, חסידות ונשרים. ומן הזוחלים, נחשים, לטאות, חרדונים וזיקיות. ומן החרקים, זבובים, יתושים, נמלים, פרפרים, רפרפים ושפיריות. זכר ונקבה מכל מין ומכל סוג התאספו ונכנסו לתוך התיבה. גם נוח ובני משפחתו נכנסו וסגרו את דלתות התיבה.